בוקר טוב, יום שלישי, מסכת יבמות, דף ח'. הגמרא שואלת, הרי אפשר להקיש את כל האריות לאשת אח ולהתיר אותם בייבום, ואפשר להקיש לאחות אישה ולאסור. מהי חזית דאקשת לאחות אישה? למה אתה מקיש לאחות אישה? תקיש לאשת אח. אומרת הגמרא, איבעי תימא לקולא ולחומרא, לחומרא מקשינן ולא לקולא. כלומר, בכל מקום שבו אני יכול להקיש לחומרה ויכול להקיש לקולה, אז אני מקיש לחומרה ולא לקולה. יש כאן שתי שאלות. אני מקיש לחומרה ולא לקולה בוודאות, או באמת אני לא יודע למה להקיש? ואז מספק אני מקיש לחומרה ולא לקולה. למה היא נפקא מינה? האם זה שאני עכשיו הקשתי לאחות אישה, ואני אומר שכל האריות האלה אסורות, זה אומר שיבם שיעבור על האיסור הזה ילקה או לא ילקה. האם זה ודאי שזה אסור או שבאמת זה ספק? אז הפרי מגדים כתב שמה שאנחנו אומרים שלקולה ולחומרה, אנחנו מקישים את זה לחומרה ולא לקולה, זה לא כלל נחרץ, אלא זה כלל שאנחנו מתנהגים בו כך מחמת הספק. לכאורה, אבני נזר תמה על זה. אבני נזר אמר, מה פתאום? הרי אנחנו למדנו את כל האריות מאחות אישה ולא מאשת אח. מהחומרה הזאת שלמדנו שאסור ליוון לבוא על האריות, למדנו שכל הצרות וצרות צרותיהם נפטרות. לכאורה, אם זה רק בתורת ספק, אז היה צריך להיות הדין שהצרות האלה יצטרכו חליצה. אלא ודאי, רואים שהכלל הזה של להקיש לחומרה או להקיש לקולה, הוא כלל בוודאות ולא כלל מספק. יש כאן, אז קודם כל, זה מחלוקת יפהפייה. האם הכלל הזה שאותו אני אומר, שבמקום שבו אני יכול להקיש לקולה ויכול להקיש לחומרה, האם זה יוצר לי ספק? או אני בוודאות אומר לחומרה, זה בעצמו מחלוקת בין האחרונים. אבל עכשיו אני רוצה לגעת בהתבוננות הפנימית של השאלה הזאת. מה בעצם זה אומר? זה אומר שבמקום שבו יש לי שתי אפשרויות, מהי ברירת המחדל שלי? כלומר, התורה כאילו אומרת, אם אני יודע שאתה תוכל לחשוב לכולה, ותוכל לעשות לחומרה, אז כשאני סותמת לך את זה ולא אומרת לך שזה לכולה, אז תדע שזה לחומרה. זה בדרך כלל נגד הכלל הבסיסי שלנו, שאנחנו אומרים שבכל מקום שהתורה לא אסרה, אז דבר מותר. כאן אתה אומר, התורה לא אסרה, ואתה אומר שהדבר אסור. טוב, זה לא קושייה, כיוון שהתורה כאן אמרה היקש. וברגע שהתורה, כשהתורה עושה היקש לשני דברים, אז היקש לשני דברים, המשמעות שלו באמת, שההיקש הזה הוא לחומרה. נקודה אחרת מעניינת, ש דנים כאן, האחרונים, היא בשאלה, למה זה פשוט לגמרא שלהקיש לאחות אישה ולאסור את הייבום, זה נקרא חומרה, ולהקיש לאשת אח, זה נקרא קולה. הרי המשמעות של להקיש לאשת אח, אומנם היא מותרת ליבם, אבל זה גורם גם חיוב של ייבום. זה גם גורם לאיסור שלא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר. למה זה נתפס כחומרה וזה נתפס ככולה? צריך לומר שהאפשרות לקיים מצווה היא כולה. אנחנו אומרים את זה בשפה שלנו, אפשר להגיד כמובן, האפשרות שאדם יעבור על איסור עריות זה הכולה. ולאסור עליו את העריות זה החומרה. אבל אפשר גם להגיד משהו יותר. שכשאתה אוסר על אדם פעולה מסוימת, זה נקרא להחמיר עליו. כשאתה מקל עליו, ואתה עוד הופך את הדבר הזה למצווה, אז זה כולה שבכולה. זה מוביל אותי לדיון שהגמרא מתלבטת בו בעמוד ב', וזה ההיתר של צרה שלא במקום מצווה. הגמרא דנה ביסוד של היתר של צרה שלא במקום מצווה, הגמרא דנה בשאלה, מה יותר חמור? האם להתיר צרה במקום מצווה, או להתיר צרה שלא במקום מצווה? הרי השכל הפשוט היה אומר שצרת ערווה אסורה
בכל מקום, שבמקום מצווה, היינו חושבים שזה יחשב ככולה, בכל אופן היא אסורה. אבל הדין הוא כמובן לא כך, צרת ערווה היא מותרת בכל מקום. אם אדם, אחות אשתו הייתה נשואה למישהו, עכשיו הוא גירש אותה, ועכשיו יש להם, הוא גירש שתי נשים, ועכשיו אישה אחת היא צרת אחות אשתו, נו, אז מה, יש בעיה להתחתן איתה? אין בעיה להתחתן איתה. זה באמת דבר פלא גדול, שבצרת אחות אשתו, בייבום, שזה מקום מצווה, שם יש איסור, איסור דאורייתא, ובצרת ערווה, ובצרה רגילה, שלא מקום מצווה, זה מותר. וזה כמובן מעורר להתבוננות, אבל אין כאן מקום להאריך. שלום, שלום.